אז הם אומרים פרשת כי תישא, אחרי שעם ישראל עשו את העגל, ואהרון הכהן מסביר למשה רבנו עליו השלום, שהוא משך את הזמן בשביל שמשה רבנו יגיע. מה עושה משה רבנו? ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר, מי לאדוני אליי? ויעשו אליו כל בני לוי. דבר ראשון, הלך משה רבנו, צעק בעם, עשו פה את העגל, עשו פה עבודה זרה, הוא צועק בשם, קודם כל צועק, מי להשם אליי? מי פה הולך איתי? מי להשם אליי? שיש את הבעיה, אז קודם כל משה רבנו מחפש מי להשם אליי. קודם כל לראות מי הולך עם השם, מי עושה את המצוות, מי לומד, מי להשם אליי. אחרי שאסף את מי להשם אליי, את כל בני הלוי, שהם אלה שהלכו עם משה, הולך משה רבנו ועולה על הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אם תישא חטאתם מוטב ותמחה להם את החטא הזה, כן, אם לא, מחני נא מספרך. ואחרי זה אנחנו רואים שמשה רבנו מתחנן לשם שימחה להם על העגל. ואז משה רבנו מגיע למצב ש ועתה אם לא מצאתי חן בעיניך עוד אין עיני דחרה ודעה למה נמצא חן בעיניך וראה כי עמך הגוי הזה. אחרי שמשה רבנו צעק מלהשם אליי ואסף את העם ואסף את אלה שהולכים לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא תמחה להם את החיית ואם לא אז תמחק אותי מהספר שלך. אחרי זה משה רבנו מבקש אם מצאתי חן בעיניך עוד יעני את דרכך, ריבונו של עולם, תגלה לי את הדרך שלך, באיזה דרך אתה מתנהג עם הבני אדם. בן אדם שיש לו בעיות, בן אדם שיש לו צרות, בן אדם שיש לו מרלות, דברים לא טובים ואחרים, או שהוא צריך שידוך, או שהוא צריך פרנסה, או שהוא צריך שלום בית, עוד יעני, איך אתה מתנהג עם בני אדם בעולם הזה שאתה בראת את העולם, איך אתה מתנהג איתם, איך? אומר לו הקדוש ברוך הוא, הרני, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר אני אבי כל טובי על פניך וקראתי בשם אדוני לפניך וחנותי את אשר רחום ועד אשר רחם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני אבי כל טובי על פניך, אני אגלה לך את אור השכינה, אור התורה, ומתחיל לגלות לו שהוא ירחם, אבל עוד לא מגלה לו את הסוד. ואז הנה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בסופו של דבר, הנותי את אשר אחרון ורחמתי את אשר אחרון. רש"י הקדוש אומר, אמר לו י"ג מידות של רחמים שלא חוזרים ריקם. תדע, אני מגלה לך את הסוד. משה רבנו רדף אחרי הקדוש ברוך הוא לדעת את הסוד, איך אתה מתנהג עם בני אדם, איך אתה מתנהג עכשיו עם עם ישראל שעשו את העגל ודבר לא טוב ודברים אחרים, איך אתה מתנהג? גילה לו את הסוד. מה הסוד? אני רחום וחנון. ואמר לו בהמשך, ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון איך אפיים ורב חסד ואמת. אז גילה לו הקדוש ברוך הוא את הסוד. זה הסוד, הסוד זה אל ערך אפיים, איזה מידת הרחמים. תדע שאני רחום וחנון כל הזמן. ערך אפיים, אני מעריך את הפי ולא ממהר להיפרע עד שעשו תשובה. ורב חסד, לצריכים חסד, גם מי שאין לו זכויות אני עושה איתו חסד. ואמת, לשלם שכר טוב למי שעושה רצונו. וינקה, לא מנקה, אלא דווקא מנקה לאלה ששווים. אז ויעבור השם על פניו, ויקרא השם, השם הוא מרנו. הקדוש ברוך הוא עובר מול משה רבנו, הוא מתגלה בסיב, אומר לו, מה הדרך שלך? אמר לו, אני רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. תדע, לא משנה מה בן אדם יעשה, לא משנה מה בן אדם ילך, לא משנה מה יקרה, אם הוא יתפלל אליי ויבקש רחמים, אני רחם עליו. זה הסוד. 40 יום ו-40 לילה משה רבנו רודף אחרי הקדוש ברוך הוא, עוד יעני את דרך, איך אתה מתנהג? הנה גילה לו את הסוד. מה הסוד? אני רחום וחנון. זה הסוד שמשה רבנו מגלה
הקדוש ברוך הוא גלה למשה את הסוד שהוא רחום וחנון. ואז מיד משה משתמש בסוד ואומר לה, סלח לה לעוון העם הזה כגודל חסדך, ריבונו של עולם תסלח לעם ישראל על העוון הגדול הזה שבעשו של העגל של העבודה זרה. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? סלחתי כדבריך, סלחתי כמו שביקשת. מפה אנחנו עם רבותיי סוד גדול בפרשה, לדעת שלא משנה מה שעובר על האדם, לא משנה מה שהולך, במיוחד היום עם כל הדברים שפוקדים את העם, במיוחד עם המחלה הזאת של הקורונה, של המקרוני, הבעיות של המקרוני הזה, כל הצרות האלה וכן שאר הדברים וכן כל העניינים, אנחנו צריכים לדעת שבורא עולם ברגע אחד הוא מביא את המכה, ברגע אחד הוא מרפא את המכה. ורפו הקדוש ברוך הוא, כמו שמביא את הדבר, יכול להעלים את הדבר. לכן רבותיי, כל העניין של זה, שאנחנו נתעורר, ואנחנו נשתמש בסוד הזה שמשה רבנו מגלה. מה הסוד? שהבורא עולם רחום וחנון, רחום וחנון. לא משנה מה אדם עשה, לא משנה אדם חילל שבת, לא עניין כפילו, לא משנה, לא משנה את זה, לא משנה, הדברים האלה לא רואים אותם. ברגע שאתה יודע שיש לך אבא כזה רחום וחנון, אבא כזה שיכול למחול לך על הכל, אבא כזה שיכול להגיד לך, תשמע, חיללת שבת, לא ילך לתפילין, אני אבטח על הכל, אבל תתעורר. תפעיל את מידת הרחמים, כמו שמשה רבנו אומר. פה מגלה לנו את הסוד, שהבורא עולם רחום וחנון. אז חייבים להשתמש במידה הזאת, ובשתמש במידה הזאת צריכים לעשות פעולות, שאומר הבורא עולם, פיתחו לי פיתחו של מחת, אני פתח לכם פיתחו של עולם, שובו אליי ואשוב עליכם, תשובו אליי, אחרי זה אשוב עליכם. צריך התעוררות פה למטה, אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, ושיהיה התעוררות למעלה. בן אדם צריך להתחיל לפתוח פתחים, שהאורות יגיעו אליו, כל יום להניח תפילין, להסתדר, להשתדל בכל הכוחות שלו לשמור את השבת, לא לחלל את השבת, לא להדליק אש בשבת, לא לנסוע בשבת, לשמור את השבת, כל השומר את השבת, השבת שומרת אותו, כי היא מקור הברכה, היא מקור השפע, היא מקור האור, השבת, מנוחת הנפש, מנוחת הגוף. כן רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלי כזה יקר, נתן לנו תורה שבאה מהר סיני, זה תורה שאנחנו קוראים עכשיו הפסוקים, באה מהר סיני, תורה שבורא עולם אמר למשה רבנו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ומשה רבנו כותב, בן אדם שלומד עכשיו חומש, לומד תורה, הוא לומד דברים שהקדוש ברוך הוא אמר בכבודו בעצמו. זה תורה שבאה מהר סיני, תורה שהעולם עומד עליה. לכן רבותיי, לכל דבר יש מטרה. ועכשיו במצב הקשה של עם ישראל, אין לנו על מי להישאר נאבן של השמיים. ואנחנו צריכים לנצל מה שיש פה בפרשת השבוע. משה רבנו רוצה לדעת את הדרך של בורא עולם, איך הוא מתנהג עם הבני אדם. עכשיו עשו את העגל, מה יהיה? אבא שבשמיים, מה יהיה? אמר לו, תדע אני רחום וחנון, ויעבור השם הבנה וקרא השם השם, אל רחום וחנון, איך הפעם המחסת? אני רחום וחנון, ברגע שהם יצעקו אליי, ברגע שהם יתפללו, ברגע שהם יפקו, ברגע שהם עשו תשובה, ויגידו, אני יותר לא מחלל שבת, יותר לא עושה עבירות, יותר לא... מיד האור יגיע, מיד אני מרחם על הבן אדם, מיד נהיה לו טוב בלב, מיד נהיה לו ברכה, נהיה לו הצלחה. כל זה מה? להפעיל את מידת הרחמים. לכן רבותיי, כל הבעיות של האדם, לא רק במקרה הזה שיש את המחלה הזאת, לא עלינו אף אחד בישראל, גם כל הדברים שיש לאדם, בעיות בנפש, הפרעות, מחשבות לא טובות, טרדות, מחשבות של להתאבד, מחשבות להזיק לעצמו, מחשבות לעשות שטויות וכן הלאה. כל הנביעה של זה, חוסר מרגוע בנפש, הנביעה של כל הבלגן הזה רבותיי, זה בגלל שאנחנו לא עוסקים בתורה. ואתם הדבקים בשם, חיים כולכם היום. כמו שהקורונה הזאת היא מדביקה, ככה צריך להבין שצריך לעשות הפוך. ואתם מדבקים בשם. מי שנדבק בשם הוא חי. מה זה חי? שאדם קורא תהילים, שאדם לומד חומש, שאדם מניח תפילין,
כשאדם עושה מצוות, צדקות, מעשים טובים, מוריד אור על הנשמה. מושך לו הרבה אור לנשמה, אור, אור. מה קורה? נהיה לו טוב בנשמה. ואתם הדבקים בשם חיים, נהיה לו חיים, למה הוא חי עכשיו? הוא חי. אבל אם היום אדם כל היום חס ושלום יקלל, וידבר דברים לא יפים, ולשון הרע, וכל מיני שטויות, אז לא יורד אורות לנשמה, יורדים דברים לא טובים, ואז הנשמה נהיית חשוכה ומחושכת. לכן רבותיי, זה הזמן לנצל את הפרשה הזאת, לבקש רחמים. לכן כולנו בזמנים הקשים של עם ישראל, אומר רבי אליעזר, אין ישראל נגלים אלה בתשובה. עם ישראל יגלו בזכות התשובה. לכן, זה הזמן. וזה העת במצבים שלנו. כל אחד לא צריך שאף אחד ייתן לו מוסר, וכל אחד לא צריך שאף אחד יגיד לו, יודע צדיק מה נפשו, כל אחד יודע מה הוא עשה טוב ומה הוא עשה רע. אז תתחיל לשחרר את הרע ולהתקרב לטוב. וכל מה שאתה יכול לעשות במסגרת התורה והמצוות תעשה. זה הזמן שנתעורר כולנו בימים הקשים האלה. אנחנו מאמינים בני מאמינים שעל ידי שעם ישראל יתחיל לשמור את השבת ועל ידי שהוסיפו מצוות ומעשים טובים המשיח יבוא והגאולה תהיה בעזרת השם ולא יהיה מחלות ולא יהיה צרות ולא יהיה בעיות ויהיה לכולם פרנסה ויהיה לכולם הצלחה ויהיה לכולם ישועה ויהיה לכולם שמחה בתנאי שאנחנו נתקרב לאבא כל הדברים שקורים סביב כל הדברים שקורים בעולם שאנחנו נדבק באבא הבידודים האלה שנתבודד עם אבא שנתבודד עם אבא קוראים תהילים זה התבודדות עם אבא מתפללים זה התבודדות עם אבא זה הבידוד זה הבידוד שאנחנו צריכים להתבודד עם הקדוש ברוך הוא ולהתחזק בתורה ובמצוות ובזכות זה בעזרת השם שהנשים והגברים והילדים והטף כולם יתחזקו גם נשים צריכות לקרוא תהילים גם נשים צריכות להתפלל צריך את כולם זה הזמן להתחזק בעזרת השם, ונזכה בעזרת השם, בזכות אבותינו נותנו לגאולה ברחמים, בישועות וברכות והתחזקות, בשמירת השבת, בכל מקום בארץ ובעולם וכן ירצון.